בואו איתי לעשות לק. אני משייפת צורה עם משייפת של שיין וכל מיני. סיימתי לשייף. מורחת בייס של ביוטי קר. מכניסה למכונה שגם היא מביוטי קר. מורחת לק ג'ל של ביוטי קר. מכניסה למכונה. מציירת פרנץ' עם מצייר של סקרה. מכניסה למכונה. מנקדת עם מנקד של ביוטי קר, קילוס הפרח. מכניסה למכונה. שמה טופ. מכניסה בחזרה למכונה. ומלבישה לזה. תגיבו לי מה חשבתם, זאת בין הפעמים הראשונות שלי, אז תתעלמו אם זה יצא לדעתכם לא הכי יפה, ותגידו לי אם אתם רוצים שאני אעשה משהו ואני אעשה לכם אותו.